למבצע עופרת יצוקה. יוסף מועדי נלחם כדי ללכת בדרך של אבא שלו, סמיר, ולהתגייס לחטיבת גולני. וכך הילד מירכא הפך להיות לוחם אהוב, מוערך וחבר טוב, וגם כשטיל פגע בבניין שבו שהה ברצועת עזה, הוא הציל את המפקד שלו, אבל שילם בחייו. באותו רגע שאמר שהם נכנסים, הכל השתנה. אתה כבר לא יכולת לשבת, לא יכולת לעמוד, הלכת לפה. סתם, יצאנו מהאוטו, עשינו סיבובים בתוך העיר. וכל הזמן היינו מול אל-ג'זירה, מול ערוץ ראשון, שכל הזמן אתה עם השלט, איך אומרים, מעביר מערוץ לערוץ. ראית שם הרבה אש, הרבה תאורות. ואז אשתי אומרת לי, סמיר, ככה, יוסי הלך. באמת? יוסי הלך. אמרתי לה, תפסיקי כבר, די, מספיק. אבל היא כבר, אני אגיד משהו, שישבה מול החלון וחיכתה לה. סמיר מועדי, אבא של יוסי. שלום, סמיר. שלום, שלום. אחרי 15 שנה, 17 שנה אפילו, הגעגוע מרגיש אחרת? הגעגוע לעולם לא נעלם, הוא רק הולך ומתגבר, חד משמעית. כאילו זה קרה אתמול, קרה שלשום. לזמן אין משמעות, פשוט אין משמעות לצערנו. 17 שנים אתה באותו ריטואל, כל שנה, כל יום, כל שנייה, ממש, ככה אני מרגיש. אתה כל הזמן גם עסוק פה. לפעמים זה קצת קטן, ולפעמים זה גדל, אבל תמיד שנזכרים בוכים. ובוכים לא מעט, וזה פשוט מאוד נותן הרבה כוחות. איך מוצאים כוחות באמת? מלבד באמת לבכות ולכאוב ולהתגעגע? קודם כל מוצאים כוחות מזה שגידלת ילד גיבור, ילד שבעצם החליט את ההחלטה הכי משמעותית בחייו, שהוא רוצה להתגייס לחטיבת גולני, כי אביו לפניו שירת שמה, ומכאן בעצם הכל נפתח לפניו, והגיע לגולני, לא היה מאושר יותר ממנו, חד משמעית, ואפילו על חשבון מישהו אחר, באמצעות חבר, אבל בסופו של דבר הוא הצליח להגיע למעמד הזה ולהיות חייל לוחם בגולני, ולא רק לוחם, אלא גם היה אחד החיילים הטובים, שבגלל זה גם הוא נבחר להיות המ"פ של הפלוגה. ויוסי, אתה אחרי שיוסי בעצם משלים את המשימה שלו, את השליחות שלו, אתה יוצא בשנים האחרונות לשליחות משל עצמך, לפרויקט, להקמה של אנדרטאות לזכר נופלים. תספר על הפרויקט הזה, על הסיבה שאתה בעצם יוצא אליו. וואו, זה כל כך מרגש, כי פשוט מאוד שאתה נעמד מול משפחה, שבעצם זה הרגע שהצטרפה אליך, אז אתה כבר מבין מה עליך לעשות, ובאמת, כמובן, בלא מעט כוחות, לא מעט מאמצים, לפחות נתנו קצת מזור, קצת חיוך על הפנים לכמה משפחות ביהודה ושומרון, שהבנים שלהם נהרגו במלחמה האחרונה. לדוגמה, אני יכול לתת, למשל, ביישוב קידה, במה שנקרא בגזרת בנימין, יש שם לוחם הימ"מ מהצוות של ארנון, נועם רז, היינו אצל אשתו שהקימה שם כרם זיתים מדהים, וזה זיתים גם מבחינתי יש לו משמעות מאוד גדולה, כי אני בעצמי מגדל זיתים בירכא, ולכן נרתמנו, היינו איתה ביחד, והקמנו לה משהו מאוד נחמד, משהו מאוד מרגש, שזה כל כך נתן לה הרבה שמחת חיים, ובעיקר חיוך גדול על הפנים. ואני חושב שזו התוצאה, מה שאתה מחפש, שאתה מסתכל על האיש שממולך, ואתה רואה שאתה עושה לו טוב, אתה נותן לו לחייך, אני חושב שזה שווה את כל הדבר, את כל העולם. ועוד 3 משפחות גם באותה קטגוריה. אבל זה לא קשה, סמיר, כי בסוף אתה רואה אנשים שהם נמצאים בנעליים שלך, עוברים את המסע הקשה שאתה עברת וחוזר לחיות את הרגעים האלה שוב ושוב. אמרתי לך חד משמעית לא, כי אני מבחינתי מהיום הראשון, אחרי שקיבלנו את הידיעה, פשוט טרקת דלת, כמו שאומרים, ששינתה לנו את כל החיים, אנחנו החלטנו שאנחנו חייבים לעמוד על הרגליים ולהמשיך הלאה, ובאמת,
כאבא גאה לגיבור, ולכן אני אומר שוב, זה לפחות נותן לי מזור, שאני אומר לך, אני עמדתי מול אבא כמעט נגמר, ופתאום, אחרי תקופה מסוימת, פתאום האיש הזה, מה אני אגיד לך? שמח, רוקד, כי עשינו לו טוב, מה שנקרא, והנסחנו את הבן שלו בצורה זו או אחרת, אני חושב שזה אין יותר טוב מזה, למרות הקושי, אני אומר שוב, למרות הקושי ולמרות הכאב, אבל בכל זאת, שאתה רואה מישהו מולך, פתאום קם על הרגליים, מחייך, אני חושב שזה שווה את כל העולם. בטוח. סמיר, תודה רבה רבה לך. רק משפט אחרון, בטח. אני רק מקווה שאנחנו נהיה ראויים לכל הנופלים ולכל החללים, באמת שזה מספר הזוי, ואני כולי תקווה שמתישהו גם זה ייפסק. תודה.